מפת העולם סימנה לי שהיא רחוקה. אני הייתי חכם והיא הייתה זאת שצדקה. קנתה לה כרטיס, עוד רגע היא לא מחכה. עכשיו כבר נשאר בנו טעם של נקמה מתוקה. אין לה ארץ אחרת, גם כשהיא נשברת. אל תחפש היגיון. יש לי חלום לישון את זאת שאהבתי. אם אפשר שוב לפתוח רק בה כמו שאז חשבתי. איך הזמן לא יודע לחזור, אין שום נס בקפה שחור. אז יצאתי לחפש שוב אותה ומיד הסתובבתי. מפת העולם סימנה לי איזו נקודה. וחברים אומרים שעבר זאת בכלל עבודה. ולמה זה טוב להבהיר לי את כל המידע. היא אפילו לא אמרה לי כלום, אף מילה, לא שלום, לא תודה. אין לה ארץ אחרת, גם כשהיא נשברת. אל תחפש היגיון. שום נס בקפה שחור. אז יצאתי לחפש שוב אותה ומיד הסתובבתי. שלום לכולם, אנחנו בריקוד עם ישראלי לשיר מפת העולם של הזמר פאר טסי, מקצב 4 רבעים על קו המעגל עם כיוון ההתקדמות. מתחילים פנימה לתוך המעגל ברגל ימין, סיכול פנימה ולאחור עם הגב למעגל, 3 צעדים ימין, שמאל, ימין. אנחנו רוקעים בשמאל, דורכים על שמאל, ימין מסכלת לאחור ולפנים, וצעד תימני בשמאל שמאלה, וסיבוב וחצי ב4 צעדים. מסיימים בסיכול בימין לאחור, סיכול בימין לפנים, וצעדה תימנית בשמאל, ומהתחלה סיכול לפנים ולאחור, 3 צעדים ימין שמאל ימין, רוקעים בשמאל, דורכים על שמאל, מעבירים אליה את המשקל, ימין סיכול לאחור ולפנים, צעדה תימנית בשמאל, סיבוב וחצי ב4 צעדים, מסיימים אותו בסיכול של ימין לאחור, לפנים וצעדה תימנית. על קו המעגל ימינה ארץ אחת, שמאל מסכלת, סיבוב שמאלה בשני צעדים. אותו דבר על קו המעגל ארץ אחת לצד שמאל, ימין מסכלת וסיבוב ימינה בשני צעדים. וכעת יש לנו משקל גדול ימינה, משקל גדול שמאלה, ימין, שמאל, ימין, שמאל, משקלים. פזמון, אנחנו עם כתף ימין לתוך המעגל, כתף שמאל החוצה. דריכה בימין, פור דברה בידיים, כמו מפת העולם. ימין לאחור, משקל שמאלה בשמאל, וסיבוב בשני צעדים פנימה. ימין,
שמאל, מתקדמים בשני צעדים נוספים, ימין, שמאל, ומתחיל עוד פעם, ימין ושמאל עולה פור דברה בידיים, שמאל יורדת, סיבוב ציר על ימין, 3 צעדים לאחור, שמאל, ימין, שמאל, והקטע חוזר שוב, דריכה בימין, ידיים גדולות, ימין לאחור, משקל שמאלה, סיבוב בשני צעדים ימין ושמאל, מתקדמים בשני צעדים ימין ושמאל, ועוד פעם, ימין ושמאל עולה ידיים גדולות, שמאל יורדת קדימה, סיבוב ציר על ימין, 3 צעדים לאחור, שמאל, ימין, שמאל. על קו המעגל, דריכה בימין, שאבתם מים בשמאל, ושוב פעם, דריכה בימין ושאבתם מים בשמאל, ומתקדמים על קו המעגל ב3 צעדים מסוכלים, ימין, שמאל, ימין, סיכול חזק בשמאל, משקל שמאלה, ימינה, סיבוב בשני צעדים, ועוד 3 צעדים לאחור, שמאל, ימין, שמאל, וממשיכים קטע מעבר, פתח וסגור. פתח וסגור, סיבוב 2-3 בימין, סיבוב 2-3 בשמאל, וזה כל הריקוד.